גירש כולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. מכירים את זה שבא לכם משהו טעים אבל עכשיו? וואי וואי וואי, איך בא לי משהו טעים? אבל אין לכם כוח עכשיו לקום ולהכין ולאפות. ואז אני קמה ואני עושה מגע שלם ואז אני אוכלת את הכל לבד. אז בדיוק בשביל זה צילמתי לכם את הסרטון הזה. איך להכין 3 קינוחים אישיים שונים במיקרו. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות. בקערה נמיס במיקרו 50 גרם שוקולד מריר ו-30 גרם חמאה. נערבב לאיחוד ונוסיף כף אבקת סוכר, 3 כפיות קמח וחלמון. נערבב את הכל לאיחוד ונעביר לשני כלים אישיים. נוסיף קינדר לבפנים ונכניס למיקרו. כשהפאג' מוכן נוסיף מעל אבקת סוכר. וטדאם! במרקם מושלם. בקערה נשים 125 גרם גבינה לבנה, 2 כפות אבקת סוכר, כף קמח ושני חלמונים. נוסיף 3 כפות ממרח לוטוס קראנץ' ונערבב הכל לאיחוד. נעביר לכוס זכוכית ונכניס למיקרו. הוספתי מעל הר של קצפת, סירופ מייפל ומיני קליק. וטדאם! חולה לוגות גבינה. בקערה קטנה נשים 4 כפות קמח תופח, כף סוכר ונערבב. נוסיף 2 כפות חמאה מומסת ורבע כוס חלב. נערבב לאיחוד. נוסיף גם תמצית וניל ונערבב. ולסיום מלא אבל מלא שוקו צ'יפס. אני מוסיפה שוקו צ'יפס גם מעל כדי שזה יהיה יפה ונכניס למיקרו. אני מוסיפה מעל גלידה וניל עוגיות, סירופ שוקולד. וטדאם! פשוט וואו. אימאלה. לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות איזה קינוח מבין כל הקינוחים שראיתם עכשיו אתם קמים להכין ממש ממש עכשיו, ותרשמו לי בתגובות איזה קינוחים עוד הייתם רוצים שאכין במיקרו. תודה רבה שצפיתם ונתראה בסרטון הבא. ביי יוש!